ביוטיוב, מי שרצה גם ללכת הביתה ולראות אותו בבית, יכול לחזור על החומר ולראות אותו בבית. ובעצם מהדף שקיבלתם אנחנו נרכז את האינפורמציה ונציג אותה בצורה הזאת. ואז בעצם מכל המלל שרשום בתרגיל, אנחנו מרכזים בנקודות. מה שכתוב בעצם בתרגיל זה שאנחנו מעבירים את חומר גלם למחלקת חיתוך, אנחנו חותכים את העץ למידות, אנחנו מעבירים את העצים החתוכים למחלקת מקצוע, ממחלקת מקצוע אנחנו ממקצעים את העצים, מעבירים לאחר מכן במחלקת המקצוע לעמדת ניקוי, מנקים בלחץ אוויר, מעבירים למחלקת אריזה, אורזים את המוצר, לאחר האריזה אנחנו מעבירים למחסן תוצג. המילה תוצג זה תוצרת גמורה, ולאחר מכן אנחנו בעצם מאחסנים במחסן תוצרת גמורה, שמי שלא הבין, נקצור תוצרת גמורה, תוצג, ושם המוצרים מחכים ללקוח. בשלב הזה אני אציג לכם את התרשים שאתם קיבלתם, ובעזרת התרשים אנחנו נפתור ביחד את התרגיל. שימו לב, תסתכלו על הלוח, בעזרת הטכנולוגיה מתקדמת, פתרנו את התרגיל. אני רוצה להסביר. הסימן הזה הוא סימן לפעולה. הסימן הזה הוא סימן להעברה. הסימן הזה הוא סימן לביקורת, והסימן הזה להשעיה. הסימן הזה הוא סימן לאחסון. בתרגיל שלנו אנחנו משתמשים אך ורק בשלושה סימנים. אחד מהם זה פעולה, השני זו העברה, והשלישי זה אחסון. כל פעם שמבוצעת איזושהי העברה, אנחנו עושים X על החץ. כל פעם שמבוצע איזושהי פעולה פיזית על המוצר או על החומר הגלם, אנחנו עושים X בעיגול. אם אנחנו מסתכלים על התרגיל, זה בעצם הפתרון של התרגיל. בשביל לסיים את התהליך, אנחנו בעצם מקשרים בין ה-X'ים, ובשביל לדעת אם אנחנו במצב טוב או לא במצב טוב, ברגע שהזיגזג הוא גדול בין ה-X'ים, אז אנחנו יודעים שיש מה לשפר. לאחר שסיימנו את החלק הזה, אנחנו למטה מסכמים את מספר העברות, את מספר הפעולות 1, 2, 3, 4, אז בעצם פה אנחנו נרשום 4, למטה אצלכם, ו-1, 2, 3, 4, 5, אנחנו רושמים פה 5, ואחסון 1. אני הזזתי את הלוח ולכן זה נראה ככה, אבל בכל מקרה, עשינו פעולת אחסון 1, 5 פעולות העברה ו4 פעולות של עיבוד. לאחר עשינו את התרשים תהליך, אנחנו מגבים בתרשים התהליך בתרשים זרימה. הנה תרשים הזרימה עם הפתרון. רואים? פתרנו את תרשים הזרימה. תרשים הזרימה מבוסס אחד לאחד, מה זה מצחיק גיורא? לתרשים תהליך. ובעצם אם אנחנו מסתכלים כמה פעולות יש לנו בתרשים התהליך, דרך אגב אני מקווה שגיורא הגיע, שאני לא אעשה פדיחות, אבל יש לי פעולה 1, 2, 3, 4 פעולות, ויש 5 תעבורות. שימו לב שזה אחד לאחד. תעבורה ראשונה מהמחסן למחלקת חיתוך, תעבורה שנייה ממחלקת חיתוך למחלקת מקצוע, תעבורה בתוך מחלקת מקצוע לניקוי, ולאחר מכן ממקצוע למחלקת אריזה, וממחלקת אריזה למחסן תוצג, שם המוצרים נחים ומחכים ללקוח. מי שלא הבין את ההסבר, כולל תרשים תהליך, כולל תרשים זרימה, מוזמן להיכנס לכתובת שסתם צחקתי, אני אתן לכם בעל פה, היא לא רשומה פה, אבל בכל מקרה תגיעו לכתובת, תיכנסו שוב לאתר, תוכלו לראות את זה עוד פעם ועוד פעם. אם עדיין יהיו לכם שאלות, תוכלו להפנות אותם לדורית או אליי, מה שתחליטו. תודה רבה על ההקשבה, עזרתם ללמוד בזה שאני נח ולא עושה שום דבר, ומקווה שתבינו. יום טוב ולהתראות.